סתם, אין פשוט סיבה, זה פשוט לא מגיבים לנושא הזה וזהו. מה זאת, אבל, אז, לא מגיבים, אני לא מבין, אבל לא מגיבים למכתב של זוכה פרס נובל, זוכה פרס ישראל. לא מגיבים לשאלה, יש פשוט שאלות שאנחנו לא מגיבים. אבל האם הם מתכוונים להגיב למכתב עצמו? לא, לא קשור למכתב, השאלה עצמה, לא מגיבים, אני לא יודעת, זה או הנושא, או פשוט החליטו לא להגיב, לא מתכוונים. אוקיי, אז רק תני להבין, זה הגיע למשרד ראש הממשלה והם מסרבים להגיב למכתב שחתומים עליו אנשים כל כך מכובדים? אני פשוט מנסה להבין איך זה קרה. לא מסרבים להגיב, פשוט לא מתייחסים. יש דברים שאנחנו לא מתייחסים עליהם. אוקיי. טוב, חבל. אני חושב שזה מספיק חשוב בשביל, לא יודע, יש המון אנשים שמחכים לתשובה של המכתב, זה יתפרסם בהרבה עיתונים ובאינטרנט. חוק חינוך חינם, בכל זאת זה דבר חשוב, לא? להתייחס אליו. כן, זה דבר חשוב, אבל... בקיצור, אין תגובה, בחרו לא להגיב לזה. לא, זה לא שתגובה, אנחנו פשוט לא מתייחסים. אוקיי. זה לא... טוב. טוב, חבל. תודה לך, ביי. בבקשה, ביי.